שתיים לאחר שאני ארדת בתחנה. צהריים טובים. אתה מגיע לבוא בסלי? תודה רבה. זהו, זה יתקבל. עכשיו, עכשיו את שלי. אבל תעשה, אבל תעשה גם אתה. עכשיו שלי יתקבל? כן, כן. בסדר. אני צריך להתאים את הרב קו שלי. יופי. פסופו. שותה לי כסף, בפרט. אני אתן לך. פוי. שבי.
ביי. Yeah, I'm telling you.